תראו לאן הגענו היום. תראו איזה עולם מטורף. תראו, הכל טכנולוגיות, הכל זה. מי היה מאמין שהולך SMS, זוחץ פה, הוא רואה שמה כתבת, שהולך, יוצא לו פאקס פתאום. מה זה, מעשה שידי, מה הולך כאן? הדברים הזויים. ותראו מה שקורה עם כל הטכנולוגיה. עם כל הרפואה ועם כל הבתי חולים, כל הזה. פתאום בא, קרש יכול אומר, חבר'ה, אני פה. מה? ראית מה קרה בסין? קורונה. מה זה? אז אני הולך ברחוב, פתאום בום, נופה. או בום, נופה. סין, 1.5 מיליארד בני אדם מושבתת. אין מטוס יוצא ואין מטוס בא. אין יוצא ואין בא. בסין, בעוצר, כל המדינה עכשיו, אתם יודעים, אסור להם לצאת מהבית. כולם נמצאים עם מסכות, אסור לצאת מהבית, מותר פעם ביום לצאת, לקנות, אסור לדבר בדרך. לקחת ולעוף הביתה, אין דיבורים, אין כלום. כולם בכלא. 1.5 מיליארד בני אדם בכלא. מה זה אומר לנו? מישהו פה עושה מהלכים, רבותיי, העולם עובר שינויים.